منهم مصرايم ولو عسبهم شفاطيم دينو إلو عسبهم شفاطيم ولو عسب إلوهم دينو إلو عسب إلوهم ولو هرقت بخورهم دينو إلو هرقت بخورهم ولو نتن لنو إت ممونام دينو إلو نتن لنو إت ممونام ולא קרא לנו את הים, דיינו. אילו קרא לנו את הים, ולא עבירנו בתוכו בחרבה, דיינו. אילו העבירנו בתוכו בחרבה, ולא שקע שרנו בתוכו, דיינו. אילו שקע שרנו בתוכו, ולא סיפק שרכנו במדבר 40 שנה, דיינו. אילו סיפק שרכנו במדבר 40 שנה, ולא אכילנו את המן דיינו אילו אכילנו את המן ולא נתן לנו את השבת דיינו אילו נתן לנו את השבת ולא קרבנו לפני הר סיני דיינו אילו קרבנו לפני הר סיני ולא נתן לנו את התורה דיינו אילו נתן לנו את התורה ולא הכניסנו לארץ ישראל, דיינו. אלו הכניסנו לארץ ישראל, ולא בנה לנו את בית המקדש, דיינו. די, דיינו, די, דיינו, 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 די, דיינו, די, דיינו, די, דיינו, דיינו, דיינו. Okay, we'll say Anno. Okay, so we finished the song. So what page are we on now? 21. What does it mean in Die Dayenu, Eric? Enough. Oh, you just say it for nothing. What? What does it mean in Die Dayenu?